ראינו שעל מנת לתאר תנועה של גוף שנע במסלול מעגלי, נשתמש בווקטור R. R שווה ל-R גדול קוסינוס אומגה T X כובע, ועוד R גדול סינוס אומגה T Y כובע. הווקטור R ייתן לנו מסלול מעגלי, שהרדיוס שלו הוא רדיוס קבוע והגודל שלו R גדול. הזווית תטא שנמדדת ביחס לציר ה-X האופקי, תהיה שווה לאומגה כפול T. אומגה היא המהירות הזוויתית, ומבטאת כמה רדיאנים הגוף עושה בשנייה. כמו כל מהירות, אם מכפילים אותה בזמן, מקבלים את הדרך. במקרה הזה אנחנו נקבל את הזווית תטא, כלומר כמה רדיאנים בסך הכל עברו מתחילת התנועה. אומגה היא לא מהירות קווית, כלומר היא לא מציינת כמה מטרים הגוף עושה לשנייה לאורך קשת המעגל. היא מציינת כמה רדיאנים הגוף עובר בכל שנייה. כלומר, כמה מהר משתנה הזווית. נהיה מעוניינים למצוא כמה מטרים הגוף עושה בכל שנייה, או בצורה מדויקת יותר נהיה מעוניינים למצוא את הביטוי למהירות הגוף כתלות בזמן. על מנת למצוא מהירות, נגזור את הווקטור R. V שווה, נזכור שכאשר אנחנו גוזרים קוסינוס אומגה T, האומגה יוצא החוצה, נגזרת פנימית באותה מידה אצל הסינוס, נגזרת של קוסינוס היא מינוס סינוס, נגזרת של סינוס היא פשוט קוסינוס, שווה למינוס R כפול אומגה סינוס אומגה T X כובע, ועוד R כפול אומגה קוסינוס אומגה T, כל זה Y כובע. נבחן את הביטוי עבור הזמן T שווה ל-0. ב-T שווה ל-0 סינוס מתאפס, ואנחנו מקבלים R כפול אומגה כפול קוסינוס 0. קוסינוס 0 זה 1, קיבלנו R כפול אומגה Y כובע. כלומר, ב-T שווה ל-0, המהירות היא בכיוון הזה, והגודל שלה הוא R כפול אומגה. נזכור גם שב-T שווה ל-0, אם אנחנו מציבים 0 בווקטור R, קיבלנו שהווקטור R הוא בעצם יוצא מראשית הצירים ומצביע על הנקודה הזו. זהו הווקטור R. נוכל לשים לב לשני דברים. אחד, המהירות היא ב-90 מעלות לווקטור R, דבר שאנחנו נמצא שנכון לכל אורך התנועה של הגוף על גבי המסלול המעגלי. ושתיים, המהירות משיקה למסלול. גם זה יהיה נכון בכל נקודה ונקודה שנבדוק בהמשך. נרצה לדעת מהו גודל הווקטור V, כלומר מהו גודל המהירות כתלות בזמן. גודל הווקטור V, זה אומר V בערך מוחלט, שווה לחלק ה-X בריבוע ועוד החלק ה-Y בריבוע שורש. R בריבוע, אומגה בריבוע, סינוס בריבוע, אומגה T, ועוד R בריבוע, אומגה בריבוע, קוסינוס בריבוע של אומגה T. ובסך הכל אם נוציא R כפול אומגה כגורם משותף החוצה, ונזכור שסינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1, נקבל שהגודל הוא R כפול אומגה. קיבלנו עם כך שבמהלך התנועה של הגוף, המהירות יש לה גודל שהוא גודל קבוע. גודל המהירות הוא R כפול אומגה, בכל רגע ורגע. שוב, הגודל של המהירות קבוע. הכיוון של המהירות לא קבוע בכלל. כלומר, בכל רגע ורגע, הכיוון של המהירות הוא משתנה. הוא תמיד, כמו שאמרנו, משיק למסלול. הוא משתנה. אם אנחנו נציף כאן T'ים שונים, אנחנו נקבל רכיב X ורכיב Y שונים, גדלים וקטנים. זאת אומרת שאנחנו נקבל שכל פעם החלק ה-X וה-Y משתנים, כך שנוצר בכל רגע ורגע משיק שהוא מתאים למסלול. אבל גודל המהירות, כלומר אורך החץ, הוא יהיה אורך קבוע, היות ואנחנו מדברים על תנועה מעגלית במהירות קבועה, כך שגודל המהירות היא R כפול אומגה. אם נסתכל ונרצה לדעת מה הקשר בין המהירות הזוויתית, כלומר כמות הרדיאנים לשנייה, לגודל המהירות הקווית, שאומרת כמה מטרים אנחנו נעים לשנייה לאורך הקשת, נכפיל תטא שווה לאומגה כפול R, נכפיל ב-R. אז יהיה לנו R כפול תטא שווה לאומגה T כפול R. R כפול תטא נותן לנו בסך הכל את אורך הקשת. קיבלנו S. אנחנו זוכרים שברדיאנים
אורך הקשת הוא שווה לרדיוס כפול הזווית. אומגה כפול R זה בעצם V. V שווה לאומגה R. קיבלנו כאן V כפול T. והנה הקשר הפשוט עבור תנועה במהירות קבועה. אורך הקשת שווה למהירות כפול זמן. כלומר, מהירות כפול זמן שווה בסך הכל לדרך. נסכם. בתנועה מעגלית במהירות קבועה, יהיו לנו שני גדלים של מהירות מעניינים. שני הגדלים הם גדלים קבועים. הגודל הראשון זה המהירות הזוויתית. המהירות הזוויתית אומרת לנו כמה מהר הגוף עובר זוויות, או מהו קצב שינוי הזווית בזמן. יחידות, 1 חלקי שנייה או רדיאן לשנייה. הגודל, אומגה. גודל מהירות נוסף הוא מספר המטרים לשנייה, נקרא גם מהירות קווית, וזה אומר כמה מטרים לשנייה הגוף עושה לאורך המעגל, לאורך הקשת שלנו. זהו הוקטור V. לוקטור V יש גודל קבוע, R כפול אומגה, אבל כיוון שהוא כיוון משתנה. בכל רגע ורגע המהירות של הגוף משתנה. נסתכל על נקודה נוספת חשובה מאוד, שתסביר לנו את ההבדל בין המהירות הקווית למהירות הזוויתית. אם נתונה לנו המהירות הזוויתית, זאת אומרת אנחנו יודעים באיזה קצב הגוף משנה את הזווית שלו, כלומר עד כמה מהר המחוג מסתובב, לכל נקודה ונקודה יהיה מהירות קווית אחרת. ככל שהנקודה רחוקה יותר מהמרכז, כלומר ככל שהרדיוס גדול יותר, הגוף יצטרך להיות בעל מהירות קווית גדולה יותר, כלומר לנוע יותר מטרים לשנייה, על מנת שיהיה לו את אותו אומגה. כלומר, אם נסתכל על המחוג הזה, הנקודה הזו שנסמן בנקודה A, והנקודה הזו שנסמן אותה בנקודה B, יהיה להם את אותו אומגה בדיוק. כלומר, אומגה A שווה לאומגה B. היות והזווית משתנה באותו אופן גם עבור A וגם עבור B. אבל אם נסתכל על המהירות, V שווה ל-R כפול אומגה. לכל אחד מהם יהיה מהירות שונה. V של A יהיה שווה לאומגה A ששווה לאומגה B, שווה בסך הכל לאומגה, כפול RA, כפול האורך הזה. ו-VB יהיה שווה לאומגה כפול RB. עכשיו, היות ו-RB גדול מ-RA, כלומר הרדיוס של הנקודה B גדול מהרדיוס של הנקודה A, VB יהיה גדול מ-VA. כלומר, ככל שהנקודה רחוקה יותר מהמרכז, המהירות הקווית תהיה גדולה יותר על מנת שתהיה לה את אותה מהירות זוויתית כמו לגוף קרוב יותר.